היי, שלום, אנחנו היום נעשה תהליך שלם של הבאת דמות ממיקסמו יחד עם אנימציות של אותה דמות לתוך מנוע האנריל, שם אנחנו נכניס את הדמות לתוך משחק של third person ונקבע את השחקן הראשי בתור הדמות שהבאנו וניתן לו את האנימציות שהבאנו במיוחד לדמות, איידל, הליכה, ריצה וקפיצה. אז זה מה שנעשה היום. אני אשתף את המסך. דבר ראשון שאנחנו הולכים זה ללכת למיקסמו. דבר ראשון, נבחר את הדמות שלנו. הנה כבר יש לי פה את הדמות שבחרתי קודם. קוראים לה ג'ולין, היא ירוקה, ואני רוצה לעשות לה דאונלוד, FBX, טיפוז, אחלה, הורדתי. יופי. משימה הבאה היא להוריד את האנימציות. דבר ראשון, אני רוצה אנימציה של איידל, מחפשת. אולי זאת. אוקיי, זה נראה לי בסדר. אני לא מאוד אוהבת אותה האמת, אני אבדוק עוד איזה אופציה. זו נראית לי יציבה יותר מתאימה. Without skin, אני רוצה 60 פריים לשנייה, FBX, הכל בסדר. אחלה, אז יש לי איידל. עכשיו אני רוצה גם walk. אז ה-Walking Circle, אני לא רוצה את זה, אני רוצה סתם Walking רגיל. או אולי לתת לה איזה Walking Stylish כזה. כן, זה אני אוהבת. שימו לב שאני מסמנת In Place, כדי שהאנימציה תראה במקום, מי שאחראי על התנועה שלה במרחב זה Unreal ולא האנימציה. ו-Download. Without skin, download. נהדר. עכשיו אני רוצה גם ריצה. אני רואה איך זה הדרנק. In place. אני לא מרגישה לי... אוקיי, אני מחברת את הריצה השיכורה הזאת, אני אקח אותה, 60, דאונלואוד, ונשאר לי רק את הקפיצה, ג'אמפ. זאת מרגישה לי נכונה, אין פלייס. מקסים, אהבתי מאוד, ודאונלוד. יפה, אז יש לנו את ה... אם אני אסתכל בתיקיית הדאונלוד, אז יש לי פה את הדמות, איידל, ווקינג, דרנק רן וג'אמפ. כל מה שאני רוצה בעצם, בסדר גמור. אני רוצה לשנות לה את השם לג'ולין. ג'ולין, אחלה. בסדר גמור, ולמען הסדר הטוב, אני רוצה לתת לזה ניימינג ספציפי. יופי.
אחלה. עכשיו בעצם סיימתי עם הבראוזר, חוזרת לאנריל. רוצה אותו בצד, ובצד השני את תיקיית הדאונלואודס. בתוך הפרויקט שלי אני פותחת תיקייה יהודית לפרויקט, ניו פולדר, מיקסמו 2 3rd, ופה פותחת שלוש תיקיות, אחת תהיה מוקדשת לאנימיישן, אחת תהיה מוקדשת לבלופרינטס, ואחת תהיה מוקדשת למיקסמו קאר. דבר ראשון, מייבאת את הקרקטר שלי, את ג'ולין. אני לא בוחרת לסקלטון כי הוא עוד לא קיים, אנחנו נהווה אותו עם הדמות, סקלטל מש, בודקת שזה מסומן, ואימפורט מש. ואז בוחרת באימפורט. הודעת העזרה שאין לי קבוצות סנומוזינג, זה בסדר. פשוט סוגרת את החלון, וכאן בעצם כרגע יש לי את את הדמות שהבאתי. אני רואה משהו במש לא עבר כמו שצריך, נפתח את זה רגע. אוקיי, נראה בסדר גמור, אז ניתן לה פשוט סייב, אולי ניתן סייב לכל הקבצים. פיין. Save all. ואז אנחנו נראה את התצוגה המקדימה שלה. אוקיי, ועכשיו יש לנו בעצם את הדמות הזאת עם ה-materials שלה והטקסטורות כמובן, ואת ה-skeletal mesh, את ה-physics asset ואת ה-skeleton. מעולה. עכשיו אנחנו רוצים לייבא את האנימציות. אז אני סוחבת את אנימציית האיידל, בוחרת את הסקלטון ונותנת לו אימפורט, ולמעשה לאחרות אני אעשה את הכל ביחד. אימפורט, הייתי צריכה ללחות על אימפורט און. יפה מאוד. פייל, סייב און, ויש לי את האנימציות מיובאות. אני יכולה לראות אותן פה בחלון שאני אצרף כבר לחלון הראשי, בסדר גמור. אוקיי, אז בעצם סיימנו עם הדאונלואוד לדעתי. ויש לנו, יש לנו פה את ארבע אנימציות, איידל, ווקינג, רן וג'אמפ.
יש לנו את את הדמות, ואנחנו רוצים גם לחבר לדמות הזאת את האנימציות. אז אנחנו נעשה בעצם Animation Blueprint. Animation Blueprint, בוחרת את הסקלטון של ג'ולין, Create, ABP Animation Blueprint לפי הקונבנציה של הניימינג ו-ABP ג'ו לין. וכבר פה באנימיישן בלופרינט אני אוכל לראות את האנימציות השונות שיש כבר לדמות הזאת, לסקלטון שלה. מצוין. אז זהו, יש לנו כבר את הדמות, יש לנו את האנימציות, ויש לנו את הבלופרינט שמחבר לאנימציות האלה. עכשיו השלב הבא זה בואו נחבר את הדמות הזאת בתור הדמות של המשחק. עכשיו אנחנו נעשה פליי, ויש לנו את קווין כשחקנית ראשית במשחק שלנו. אני רוצה בעצם לקחת את הדמות שהרגע הבאתי ולהכניס אותה במקום קווין. אז אני הולכת לתיקייה של third person שתופיע לי פה, היות ובחרתי בטמפלט של משחק third person. אני הולכת לבלופרינט ואני עושה copy לבלופרינט של ה-third person הנוכחי, ואני אקרא לו בשם blueprint third person mixamo jolin third ג'ולין. אחלה, את הדבר הזה אני מעבירה לבלופרינט שלנו, של התיקייה היהודית. מעולה, נקבר את save all ואכנס פה לבלופרינט. כאן אני צריכה להגדיר לה את המש ואת ואת האנימיישן בלופרינט. אז בואו נראה, יש לנו פה את מש. אני לוקחת את מש שהבאנו של ג'ולין, ו אנים שימו לב שהמש פה בחור מצד שמאל, ואני יכולה לבחור פה את האנים ABP ג'ולין. יופי, קומפייל, סייב. הדבר האחרון שנותר לנו לעשות בשביל שהדמות הזאת תופיע במשחק, וזה בעצם ב-World Settings להכניס איזשהו override, ו-default pawn class, אני רוצה שבמקום ה-third person character יהיה לנו את ה-third ג'ולין. אז יש לנו את הבחירה של ג'ולין, יש לנו את הבחירה של ה-animation blueprint בתוך ה-blueprint של ג'ולין. ככה שאנחנו מסודרים לדעתי, וכרגע היא תופיע. בואו נעשה save all ונבדוק מה קורה. הופה! יש לנו את ג'ולין מרחפת לה במרחב, היא יכולה לקפוץ אבל בלי תנועה עדיין. מעולה, נמשיך לשלב הבא שהוא בעצם לחבר את האנימציות לשלבי ההליכה. אני ניגשת לאנימיישן ופותחת את האנימיישן בלופרינט של ג'ולין. כאן אני רוצה בעצם להוסיף סטייט משין חדשה,
אני אתן לה שם לוקומושן. ואגרור את הלוקומושן לאוטפוט פוז. יכולה להיכנס ללוקומושן, ואני רוצה להכניס פה קודם כל את הדיפולט סטייט, אד סטייט, ואני אקרא לו איידל או רן או סליחה או ווק או רן. כולם יהיו במצב אחד וביניהם אני אנוע עם משהו שתכף אני אראה. ופה אני רוצה להוסיף state op. רגע, מחברת לסטייט החדש. הסטייט הזה הוא מצב קפיצה. ואני רוצה גם לחזור ממצב קפיצה. ופה יש לי את התנאים, האם אני אעבור לג'אמפ והאם אני חוזרת מג'אמפ. אז אני נכנסת למצב של ג'אמפ, דאבל קליק, וכבר פה אני רוצה להכניס את הקפיצה. יש לי אזהרות, אנחנו עדיין לא נתייחס אליהן. לוקומושן, בסדר גמור. עכשיו יש לי פה שני דברים שאני צריכה בעצם לבדוק, שלושה דברים. אחד, האם אני זזה? שתיים, האם אני הולכת או רצה במידה שאני זזה? ושלוש, האם אני קופצת? אז יש לי פה עניין של מהירות, בין 0 למהירות כלשהי, וקפיצה. את הדברים האלה אני צריכה לשאוב ממקום כלשהו. אז אם אני אלך ל-Event Graph של ה-Animation Blueprint, אני אמצא את שני הנודים הדפולטיביים האלו. אוקיי, אז זה דבר ראשון שאני עושה, אני הולכת ל-Try Get Owner, ומפה אני מוציאה את Get Movement Component, יופי, ומפה אני בודקת אם הוא נופל, שזה בעצם אם הוא נמצא באוויר. מצוין. ו-Return Value, אני אקדם את זה ל-Variable, ו-Is, נקרא לזה Jumping, למרות שזה בא מ-Falling, זה Jumping, בסדר. את הסט הזה אני אחבר לפה ל-update animation, ועכשיו הדבר הבא שאני רוצה לקחת מהפון אונדר זה גם את ה את ה movement. לקחנו את speed at velocity, get velocity, אחלה, ו return value. מה שאני רוצה לקחת זה את הוקטור length, כדי שזה לא יחזיר לי גם את הכיוון שגם משפיע על הוולוסיטי, ואת זה אני גם אקדם ל-Variable שהוא בעצם יהיה ה-Speed. Speed. אוקיי, כדי שזה יקרה אני אמשוך מפה עוד הפעלה. Compile, Save. מושלם. אני חוזרת ללוקומושן, וכאן אני כבר יכולה לבדוק אם is jumping.
אם is jumping זה true, אני נכנסת למצב jump, ואם is jumping אם אני לא קופצת, אז אני חוזרת למצב. Can enter transition, לחזור לטרנזישן של ההליכה, או idle walk run. אז יש לנו את זה, כבר אין לי אזהרות כי יש לי פה תנאים של מעבר ממצב למצב. אני נכנסת ל-walk run, ומה שיקבע לי פה זה בעצם אובייקט חדש שאני אוסיף כאן באנימיישן, שהוא בעצם blend space. אז אני הלכתי לתיקיית animations, מוסיפה blend space 1D, כי אני רק בודקת את המהירות שלו, ואני אקרא לזה blend space, animation blend space, ABS, אני mention blend space, ג'ולין, ג'ולין, יאללה. אני חוזרת פה ל... זאת, לאנימיישן בלופרינט, פותחת את המגירה, נכנסת לאנימציות, והנה יש לי פה את הבלנד ספייס, ממנו אני גוררת את היציאה, ופה אני רוצה בעצם להשתמש במשתנה של הספיד, הורייזן אל אקסיס, אני אקרא לו ספיד, יש לי רק הורייזן אל, כי בחרתי blend space שיש לו רק מימד אחד, speed, אוקיי, ואת המהירות אני כרגע ל-200 מהירות מקסימלית, ופה אני, יש לי את ה-blend space שאליו אני אגרור את האנימציות, ראשונה של איידל, אם אני אבחר אותה אני יכולה לבחור, לבדוק שזה בדיוק על אפס, שנייה של walking, אם אני אבחר אותה אני רוצה לוודא שזה נמצא בדיוק על 100, אחרי זה נעשה fine tuning, ו running שאני רוצה לשים על 200. יופי, מעולה. אז יש לי פה מעבר בין האנימציות, אם אני אלחץ על קונטרול ואזיז את העכבר על הבלנד ספייס, אני אראה את המעבר בין האיידל להליכה לריצה. אני רואה פה כבר שהמעבר לא סופר חלק, אנחנו נראה איך זה נראה במשחק. בסדר גמור, סייב, ואם עכשיו אנחנו נעשה פליי, אז לא קורה כלום. למה לא קורה כלום? מה עוד חסר לנו פה? בואו נראה. אוקיי, הספיד נמצא עדיין על 0, אז אנחנו בעצם צריכים לקחת את המשתנה של הספיד, ולחבר אותו לבלנד ספייס. בואו נראה עכשיו אם זה עובד. הופה, מהמם. מה שכן, אני רואה שהיא מיד יש לה את הדרנק רן הזה, אבל אין לה את ההליכה, היא מיד קופצת לריצה. איפה אני שולטת בזה? אני יכולה ללכת לבלופרינט של ג'ולין, וכאן אני אלך
לרשימת הקומפוננטס יש לי פה את ה-Character Movement. אני מחפש את Max, ואני יכולה למצוא פה Max Walk Speed 500. אני מזכירה שאנחנו בבלנד ספייס השתמשנו ב-0 עד 200, אז כש-100 זה הליכה. אז אם אני אתן פה 100, Compile Save, אנחנו נעבור להליכה בלבד. בואו נראה את זה קורה. אוקיי, אחלה. כאן היא הולכת. נראה ממש בסדר האמת. אני רואה שהיא טיפה מעל הרצפה. אז אני אלך לבלופרינט שלה. וטיפונת תוריד את הדמות, בואו נראה רגע, מינוס 99 שם, נראה לי שמינוס 90 יספיק, I'll save, נראה את זה רגע שוב, 93 אולי, רגע, יש לנו את המהירות המקסימלית, ועכשיו אנחנו רוצים להוסיף אפשרות למקסימלית לריצה ברגע שנלחץ על שיפט. אז אני בוחר את left shift, כשלפט שיפט לחוץ, set max walk. שימו לב שפה משום מה הוא לא נותן לי את אפשרות של set max walk speed, אז חיביתי את הקונטקסט sensitive. אחלה. target, אנחנו רוצים בעצם את ה-movement. החלוש. וכאן כשאני לוחצת על shift אני רוצה מהירות מקסימלית 200. נכפילה את זה. כשאני משחרר את השיפט, אני רוצה שהוא יחזור ל-100, גם מכוונת את ה-Character Movement, Compile Save, בואו נראה איך זה עובד. אוקיי, הולכת, מהמם. לוחצת על שיפט לרוץ. לא יכולה להגיד שאהבתי מזה, יש קצת מעבר קיצוני מדי. בואו נבדוק איך הקפיצה. אוי, הקפיצה נראית מעולה. ממש אחלה. אז רק את ההליכה לריצה, אני רוצה טיפונת. נזכרת שהייתה לנו, שזה היה נראה לא כל כך טוב כבר בבלנד שייפ. ננסה רגע אחד. נפתח את הבלנד שייפ ולשנות את המהירות המקסימלית ל-500, לקבוע את הריצה ל-500 גם כן. בואו נראה איך זה נראה, אם אני עם קונטרול פה על עמידה, מעבר להליכה. פה יש איזשהו עשר נעימות עם הרגליים. אולי הייתי מנסה לתת תנועה של מירו באחד מהמשתנים האלה כדי לפתור את העניין של רגל ראשונה ואחרונה, אולי לחתוך קצת. אוקיי, סייב.
אני גם רוצה לשנות את זה פה לסט ברגע שיש לי ריצה 500 פייל סייב, ולדעתי אנחנו נהיה עכשיו בסדר גמור. בואו נתחיל הליכה, הליכה, לוחצת על שיפט, נראה הרבה יותר טוב. אוקיי, אז בסדר גמור, יש לי הליכה, שיפט ריצה וקפיצה. אוקיי, אז יש לנו סטאפ ראשון לדמות third person ממיקסמו באנריל. אני טיפונת מרגישה שהפנים שלה בכיוונים מסוימים מעט כהים לי, יכול להיות שהייתי מוסיפה לה תאורה לפנים, אבל זה כבר בטוטוריאל אחר. שיהיה בהצלחה.